שלום לכם, בסרטון הזה ננתח את התנועה של גוף שנע במעגל אנכי בעזרת וקטורים. אני דבר ראשון אראה לכם את המערך הניסויי שלנו. לקחתי גלגל אופניים וחיברתי לו בצד גוף משקולת כזאת באמצעות בורג, אתם רואים אותה בצד שמאל למעלה. אחר כך קיבלתי את הציר של הגלגל על מדף ושמתי מול כל העסק הזה מצלמה על חצובה וצילמתי ב-30 פרמים לשנייה. ומה שיצא מהצילום הזה אני אראה לכם עכשיו. צילמתי את הגלגל בשלושה מצבים שונים. כאן אתם רואים אותו מיד אחרי שנתתי דחיפה בהתחלה, המסה עושה הקפה שלמה ממש בקלות. כאן רואים את הגלגל כעבור דקה בערך, הוא איבד כבר חלק מהאנרגיה הקינטית שלו, והמסה אומנם עוד מצליחה לעשות הקפה שלמה, אבל אתם רואים שזה קורה די בקושי. וזה השלב האחרון של התנועה שצילמתי, זה בערך כעבור שתי דקות נוספות. חלק גדול מהאנרגיה הקינטית של התנועה כבר הלך לאיבוד, אתם רואים מסה כבר לא מצליחה להשלים הקפה. עכשיו בסרטון הזה לא נתעסק עם שאלות של אנרגיה, אלא נשאל מהם הכוחות שפועלים על הגוף, מה נוכל להבין על הכוחות האלה מתוך העיבוד נתונים שלנו, ומה נוכל ללמוד על זה. כדי לענות על שאלות כאלה בדינמיקה ובקינמטיקה על סרטונים שצילמנו, אז כמובן תמיד צריך לייבא את הסרטונים אל תוך איזושהי תוכנה שמאבדת לנו את התמונות האלה, את הסרטונים האלה, אני משתמש שוב בתוכנת הטרקר שאותה הזכרתי כבר בהקשרים אחרים, בסרטונים אחרים. תוכנה חינמית, חזקה מאוד, שאתם יכולים להוריד מהקישור שאתם רואים כאן על המסך. הנה מסך הפתיחה של הטרקר, אני הבאתי את הסרטון שלי, אתם רואים. טרקר דורש ממני להגדיר צירים, הגדרתי שני צירים בכיוון האופקי והאנכי, זה הקווים הסגולים. ראשית הצירים בציר הגלגל כמובן. ואני גם צריך להגדיר סקלת אורך, זה לא חשוב לנו לסרטון הזה, אבל אני צריך להגדיר לו מה זה מטר אחד או יחידת אורך אחת, אז בדרך כלל כדאי לצלם יחד עם המערכת שלכם גם איזה סרגל או משהו. טרקר אחר כך מאפשר לי לעקוב אחרי התנועה של המשקולת שלי, אפילו באופן אוטומטי בלי שאצטרך להתאמץ. והוא מפיק נתונים, זאת אומרת הוא ממקם את הגוף כל פעם במערכת הצירים ומפיק טבלה וגרפים וכל מה שאני רוצה. דבר, אופציה אחת שהוא מציע לי גם, שמימשתי כאן, זה שיצר וקטורי תאוצה ומהירות. אז כאן אתם רואים למשל וקטורי תאוצה, שהטרקר חישב מתוך הנתונים. אנחנו נתקרב קצת, ואנחנו רואים עכשיו את וקטורי התאוצה. אני מדבר כאן על השלב המהיר יותר של התנועה, זאת אומרת, זה השלב ממש ההתחלתי, שבו המשקולת עושה הקפה שלמה די בקלות. הדבר הראשון שנרצה לדעת זה משהו על הכיוון של הוקטורים האלה, של וקטורי התאוצה. אז אני אלביש עכשיו על חלק מהוקטורים האלה קווים ישרים. אתם רואים את הקווים הירוקים האלה, שבשום פנים ואופן לא נחתכים במרכז המעגל, והם גם לא נחתכים בכלל בנקודה אחת, אלא כל אחד עם השני איפה שמתחשק לו, לפחות לא באיזשהו מקום אחד קבוע. והשאלה מה קורה כאן, זאת אומרת, תנועה מעגלית, תאוצה צנטריפטלית, האם לא כל התאוצות צריכות להצביע למרכז המעגל? התשובה לתעלומה היא כמובן שמדובר כאן אומנם בתנועה מעגלית, אבל לא בתנועה מעגלית קצובה, זאת אומרת, זו תנועה מעגלית עם מהירות משתנה, כאשר גודל המהירות משתנה. עכשיו, כאן ביקשתי מהטרקר להוסיף את וקטורי המהירות, אתם רואים אפילו בלי למדוד יותר מדי שהווקטורים למטה, בתחתית התנועה, הרבה יותר ארוכים ממה שהם למעלה, אז גודל המהירות כאן משתנה, לא רק הכיוון. אם ננתח את הדבר הזה קצת יותר מקרוב, כאן ציירתי בשביל נקודה אחת את וקטור המהירות V. הוקטור הזה משיק למסלול, תמיד וקטור המהירות משיק למסלול התנועה של גוף. מכיוון שהמסלול כאן הוא מעגלי, אז הוקטור הזה משיק למעגל ולכן הוא ניצב לרדיוס בנקודה הזאת. הנה וקטור התאוצה. ואת הוקטור הזה אני יכול לפרק לשני כיוונים, לכיוון של המהירות ובכיוון הניצב למהירות. ואתם רואים שלווקטור הזה יש רכיב בכיוון המהירות שמתנגד למהירות. אז קודם כל יש תאוצה שהיא מכוונת נגד כיוון המהירות, זאת אומרת המהירות קטנה. ומכיוון שיש את הרכיב הזה, וקטור התאוצה לא ניצב לווקטור המהירות, ולכן הוא גם לא בכיוון הרדיאלי. כי כפי שאמרנו קודם, וקטור המהירות ניצב לכיוון הרדיאלי. אז A כאן, התאוצה A היא לא בכיוון הרדיאלי. וזה אופייני לתנועות מעגליות למשל, שבהן הגודל המהירות משתנה. תנועות מעגליות, לא קצובות. עכשיו נרצה ללמוד משהו קצת על כוחות. אני שוב פעם לוקח את החלק של התנועה, החלק ההתחלתי, של תנועה מהירה, של הקפה בקלות של המשקולת הזאת,
אני בחרתי לנקודה אחת, הנה בחרתי נקודה אחת, אני מוסיף לכם את הגוף כדי שיהיה קצת יותר מוחשי. הוקטור האדום הוא וקטור התאוצה בנקודה הזאת שהטרקר חישב לי. את הוקטור הזה אני יכול לפרק לשני רכיבים, רכיב אנכי ורכיב אופקי. עכשיו אנחנו נשאל מי אחראי לשני הרכיבים האלה, מי גורם לשתי התאוצות האלה. אז עכשיו אנחנו יודעים כמובן שהגרביטציה הכבידה פועלת כלפי מטה, אז היא בטח תורמת לרכיב האנכי. היא לא אחראית, האחראית הבלעדית לרכיב הזה. יכול להיות שגם הבוריק שמחזיק את המשקולת עושה שם משהו בכיוון האנכי, אבל היא תורמת. מה שאבל לגמרי בטוח, שהגרביטציה הכבידה לא תורמת שום דבר לרכיב האופקי. יש כאן הרכיב שמאיץ את הגוף אל תוך המעגל, שמאלה. מי שיכול לעשות את זה, זה אך ורק הבוריק. זאת אומרת, הבוריק מושך את הגוף אל תוך המעגל, הוא מעקם את המסלול שלו, שמאלה, זאת אומרת ככה שייווצר המעגל, ואלמלא הרכיב הזה היה קיים, המסלול של הגוף היה מתעקם פחות שמאלה. אז מה שהיה קורה, אילו הקשר בין הגוף לבין הגלגל פתאום היה ניתק, הבוריק היה נשבר, הגוף היה אף בפרבולת נפילה, כפי שציירתי אותה כאן בירוק. עכשיו נסתכל שנייה על גוף, על נקודה למטה, כאשר הגוף נמצא למטה. שוב פעם בחרתי נקודה, וקטור התאוצה. אני מוסיף את הגוף כדי שיהיה יותר ברור ממה מדובר, ואני מפרק את התאוצה שוב לשני רכיבים. יש עכשיו רכיב אנכי שמצביע למעלה, בשעה שהגרביטציה פועלת למטה, אז הגרביטציה לא יכולה להיות האחראית הבלעדית לתאוצה הזאת, אלא הבורק חייב לספק כוח שפועל כלפי מעלה, שלא רק מנטרל את משקל הגוף, אלא עוד מאיץ אותו כלפי מעלה. זאת אומרת, הבורק מפעיל כלפי מעלה כוח שהוא בטוח יותר גדול ממשקל הגוף הזה. ויש לנו גם רכיב תאוצה שפועל שמאלה, הגרביטציה לא יכולה להיות אחראית לזה כי היא פועלת בניצב. גם הבורק עושה את זה. זאת אומרת, הוא עכשיו מכופף את המסלול של הגוף אל תוך הצורה המעגלית הזאת. אתם רואים שעכשיו צריך רכיב די גדול בשביל לעשות את זה. לולי הבורק, מסלול הגוף היה נראה ככה. אילו הגוף היה ניתק מהגלגל, הוא היה אף בקשת, שסימנתי אותה ב... צהוב כאן, פרבולת נפילה בצהוב. עכשיו נדבר על החלק האיטי של התנועה, זאת אומרת החלק שבו המשקולת כבר לא מסוגלת לעשות הקפה שלמה. שוב אתם רואים כאן את וקטורי התאוצה, אתם רואים שכאן למעלה נהיה קצת בלגן, בחלק העליון של המעגל נתקרב קצת. עכשיו אתם יכולים לראות שבחלק התחתון של התמונה הוקטורים עוד פונים שמאלה, וקטורי התאוצה פונים עוד שמאלה, רק יש נקודה אחת שבה וקטור התאוצה פונה אנכית למטה, והוקטורים שמעל פונים כבר ימינה. נתקרב עוד קצת ונבחר נקודה אחת. הנה וקטור התאוצה של נקודה שמיותר למעלה. וקטור התאוצה פועל ימינה. אני מוסיף את הגוף שוב פעם. נפרק לרכיבים, יש רכיב אנכי, רכיב אופקי. הרכיב האנכי שוב פעם מורכב מכבידה ומכוח הבורק, הרכיב כוח הבורק שפועל בכיוון האנכי. ויש עכשיו רכיב תאוצה ימינה, ששוב פעם הגרביטציה לא יכולה לעשות את זה. זה הבוריג עושה, או הבוריג או הגלגל עצמו. הגלגל דוחף את הגוף החוצה, החוצה מהמעגל. זאת אומרת, אלמלא הרכיב הזה, אלמלא רכיב התאוצה הזה, מסלול הגוף היה מתעקם יותר חזק שמאלה. והרכיב הזה שאנחנו רואים כאן, שפונה ימינה, דואג לזה שמסלול הגוף יתעקם קצת פחות שמאלה ממה שהיה עושה לולי האינטראקציה עם הגלגל. והנה אתם רואים מה היה קורה לגוף הזה אילו הגלגל פתאום היה נעלם. הגוף הזה היה פשוט צונח אל תוך המעגל בפרבולת נפילה כזאת שצימנתי כאן בצהוב. עכשיו ראיתם איך ניתחנו את התנועה של גוף שנע במעגל אנכי באמצעות וקטורים בלי אף נוסחה מתמטית. כאילו. כי הטרקר כמובן השתמש בנוסחאות מתמטיות בשביל לחשב לנו את וקטורי המהירות והתאוצה. אבל אנחנו השתמשנו במה שהוא נתן לנו, וכל הדיון שלנו היה אך ורק על כיוונים של וקטורי תאוצה ווקטורי מהירות, ועל הרכיבים השונים שלהם. אז יכולנו ללמוד הרבה מאוד על תנועת הגוף, רק על ידי הסתכלות על הוקטורים האלה. לסיום, אני רוצה לתת לכם שיעורי בית. תארו לעצמכם שאתם בונים עכשיו מסילה מעגלית. בתוך המסילה, מבפנים, אתם מגלגלים כדור. הכדור הזה לא מוברג למסילה, הוא מתגלגל על המסילה הזאת. מה היה קורה לכדור הזה במצבים השונים שתיארתי כאן בסרטון?
כשהוא עושה בקלות הקפה שלמה, כשהוא כבר עושה פחות בקלות הקפה שלמה. אתם יכולים לנתח את התנועה של הכדור הזה באותה צורה שניתחתי כאן, את התנועה של המשקולת שלי, ומעניין מה יהיו התוצאות. להתראות עד לפעם הבאה.